טוב, שלום לכולם, כאן אייל שוב בעוד סרטון. ניסיתי להתחיל עכשיו, אני מתחיל לנסות אני כבר משחק המון זמן במיינקראפט, אבל אני אתחיל לנסות לעשות כאן סרטונים של מיינקראפט. זה בעצם שרת סקייבלוק שאני משחק עם בן דוד של לירן. היי. היום הוא יראה לנו את כל המקום, יסביר על הכל, כי הוא יותר ותיק ממני בזה, וזהו, זה הכל. זה חווה של מלונים מה? פמפקין. ופמפקין. מלון ופמפקין, שזה בגובה הכי גדול בשרת. אדיר. כן. גדול. טוב, זהו, זה הכל, עכשיו הוא יסביר לכם. כן, כמו שאייל אמר, זה האיש שלנו. וכאן זה תוכן פמפקינים, שזה 50 קומות, זה מגיע ל-50 קומות, וכל קומה יש 4 מקומות מקומות שאפשר לשים בהם איזשהו משהו, לבנות. עכשיו נראה את המכונה בפעולה. לחצתי שם על הכפתור, ועכשיו יורד מלא פמפקינים ומלון. אז כן, זהו, יש לנו פה הרבה מובים. כי... כאן יש לנו מכונת מובים, טופלים שם מובים, עשיתי שם מלא ספאונרים עם מים שגוררים אותם למטה, וכאן אנחנו פשוט אפשר להרביץ להם ומקבלים איזה המון אקספי. אפשר נלחמים פה עכשיו נגיד עם חרב, ויש לי חרב וולסטאר ואני אראה לכם אותה, חרב הכי טובה בשרת, אראה לכם אותה. לא חשוב, אני עכשיו לא מוצא אותה, אבל יש לה המון פאוור והמון שרפנס, ואם ממש נלחמים שם, משיגים המון אקספי, אפשר בפחות אפילו מדקה להגיע לרמה 30. וכאן יש לנו פוד פארם. כן, הנה, יש כאן גם פרת פטריות, אפשר גם לקחת מרק, כמה שרוצים, וזה שלנו פרטי הכל. וכאן יש לנו חוות קקטוסים, כן, כמו שאתם רואים, וקנה סוכר ונטרורט. וכאן יש לנו בית עינויים פשוט, מכניסים לשם אנשים. בוא נגיד זה עורך עצים. יש לנו קשרים לא כאלה טובים עם אנשי השרת. כן, בדיוק, יש לנו קשרים לא ממש טובים עם אנשי השרת, כי יש כל מיני שגם גנבו לנו כל מיני דברים וזה חרבות, כן, והסיתו אותנו וכל מיני, לא חשוב. אנחנו בקשרים לא טובים, וכן, יש פה גם וורפים. אתם יכולים פה לבקש מהאדמינים ומהאונרים שעשו לכם וורפ, והם עושים. למשל עכשיו אני עשיתי שופ, עשיתי וורפ לירן 1 מקף שופ, וזה מביא אותי לחנות שלי. כאן באמת אתם יכולים פה לקנות סוכר, קקטוסים, כמעט כל דברים באמת שאני מגדל. כאן זה מהחווה למשל, פה זה מהקקטוסים, לא מעט אני גם אעשה פמפקינס וכל מיני דברים, כן, כמו שאתם רואים. ויש לי גם, אפשר גם לעשות וורפ של לוחצים וורפ, לירן, מקף תחתון XP, זה מביא אתכם לכאן. כאן אתם בעצם יכולים להילחם, אני בכלל עשיתי כאן וורפ כדי שאנשים יבואו לפה, וגם קצת יורידו לנו את הלאגים אם הייתם רואים את זה במצב שזה מלא, הייתם מבינים מה זה לאגים באמת. כן, לפעמים יש שם כמויות של יותר מ-200 מובים. אפשר ללחוץ פה, אפשר לדעת F3. וזהו, זה פחות או יותר האיש שלנו. הבית, עוד לא סיימתי להראות אותו. כן, זה הבית שלנו, יש פה מיטה, לי ולאייל, כן. וכאן יש לנו מאגר מים אינסופי. ויש גם בשרת הזה PvP, אבל הם צריכים כאן לתקן אותו. כן, יש פה PvP, כאן אפשר להרביץ. מותר להרביץ רק מהבלוק הזה. אתם רואים? מפה מותר להרביץ. ויש גם, אפשר גם לקפוץ למטה, כמו שאתם רואים. אבל הם רוצים גם לתקן פה את ה-PvP, האדמינים והאונרים. הם רוצים, אם אתם עכשיו הורגים מישהו ב-PvP, הדברים שלו נשארים. הם עכשיו רוצים לתקן את זה, כי אנשים פה התלוננו. אז זהו, פחות או יותר. טוב, וזה הכל, תודה שצפיתם, ולייק וסאב,